גלאוקומה היא מחלת עיניים נפוצה אשר עלולה לסכן את הראייה. חשוב לאבחן אותה בשלב מוקדם ככל הניתן ולטפל בה בטרם ייווצר נזק בלתי הפיך לעין. על הגורמים למחלה ומאפייניה, אבחונה ואופן הטיפול בה בסרטון הבא. גלאוקומה, או בעברית ברכית, היא הסיבה השלישית לעיוורון בעולם המערבי והסיבה מספר אחת לעיוורון בעולם המתפתח. מכאן אנחנו למדים שזו מחלה נפוצה, היא קשורה ללחץ תוך עיני. מה זה לחץ תוך עיני? העין היא בעצם כדור, וכמו לכל חדור, יש לחץ מסוים. בעין יש זרימה ותנועה של נוזלים, של יצירת נוזלים וניקוז נוזלים. כל עוד היצירה והניקוז זהים, הלחץ הוא קבוע. אולם במצבים שיש הפרעה באיזון בין היצירה והניקוז, יכול להיווצר לחץ בכדור, והלחץ הזה יכול לגרום להשפעות, בעיקר יש פגיעה בעצב הראייה. פגיעה מתמשכת בעצב הראייה גורמת לפגיעה בשדה הראייה ולעיוורון. המחלה, כמו שאמרתי, היא מחלה שמתפתחת עם השנים. היא מתחילה להופיע בסביבות גיל ה-40 ושכיחותה עולה עם הגיל. יש לנו מספר סוגים של המחלה. יש לנו גלאוקומה פתוחת זווית, שזו המחלה הכרונית, שהיא פוגעת ב-60-80% מהמקרים, ויש לנו גם גלאוקומה סגורת זווית, גלאוקומה פסדו-אקספליוטיבית וגלאוקומה מולדת. הבעיה בגלאוקומה שישנה עלייה קטנה והדרגתית של הלחץ התוך עיני, שבשלבים הראשונים של המחלה אין שום סימנים שהבן אדם מרגיש ופונה לכן לרופא עיניים. ישנם גורמי סיכון למחלה, כשהגורמי הסיכון החשוב ביותר הוא כמובן הלחץ, כשהלחץ גורם לפגיעה בעצב הראייה ובשדה הראייה. אולם ישנם גם גורמי סיכון נוספים, כמו מחלות תוכניות, מחלות כלליות כגון לחץ דם וגורם גנטי. גורם גנטי הוא מאוד מאוד חשוב, ישנה במשפחות שבהם השכיחות של הגלאוקומה עולה לפי 6 עד פי 10. הגורמים האלה הם גורמי סיכון, כל מי שיש לו גורם סיכון כדאי שלך להיבדק. הפגיעה בשדה הראייה הולכת ומצטמצמת עד כדי עיוורון, ובמצבים הקיצוניים הראייה דרך צינור. קורה שהאדם לא מרגיש עד השלבים הקיצוניים ביותר את הפגיעה בשדה הראייה. וישנם כמה אתיולוגיות או כמה מנגנונים שפועלים, ישנו הגורם המכני של הלחץ, ישנו הגורם של אספקת דם, חשוב לדעת שתרופות יכולות לקחת, לעשות את הדברים האלה, ותרופות מסוימות בזמן ממושך יכולות גם כן לגרום לעליית לחץ. היום אנחנו יודעים שיש להיזהר בכל הנושא של הלחץ, שהוא הגורם מספר אחת, כיוון שישנם מצבים שבהם, וברוב המקרים, הלחץ באמת גבוה, אבל ישנם מצבים שהלחץ הוא לא גבוה, ואלה המקרים שקשים יותר לאיתור. לכן חשוב להדגיש אם יש סיפור משפחתי את כל הנושא של הלחץ. כיצד אנחנו מאבחנים את המחלה? אנחנו מאבחנים באמצעי הדמיה, יש לנו כמובן המדידות של הלחץ, בדיקת שדה הראייה ובדיקת OCT, שהיא בדיקה CT של העין ממוקדת לעצב הראייה. כאשר אנחנו מאבחנים את המחלה, אנחנו מטפלים, הטיפול הראשוני הוא בטיפות, יש לנו סוגים שונים של טיפות, כשהמטרה היא להורדת הלחץ, אם הטיפות אינן יעילות, אנחנו מציעים טיפולי לייזר, ובשלבים המתקדמים ביותר, אנחנו יכולים להציע ניתוח. דבר הטיפול הוא הורדת הלחץ, או הבחנה מוקדמת, ולמנוע עיוורון.